כן, יצא לי לדבר עם אלוהים המון בזמן השבי. ואחרי שאיתי עזב, אז ישר הורידו אותי למנהרה. והייתי בתוך תא קטנטן, שהוא היה 40 מטר מתחת לאדמה. לא יכולתי לעמוד בתוך התא, לא יכולתי לפרוס את הידיים מצד לצד. חושך מוחלט. כשאני אומר חושך מוחלט זה... אתה לא רואה כלום, שום דבר, אין צללים, אין כלום. ודווקא בתוך החושך הזה מצאתי הכי הרבה אור. אני לא יודע למה ואיך. אני חושב שזה היה תפילות ששלחו לי. תפילות, אנרגיה, איך תרצו לקרוא לזה, זה לא משנה. שהרגשתי אותם. הרגשתי אותם הכי חזק שיכול להיות. הייתי כל ערב לפני שהייתי הולך לישון, היה לי 5 דקות כאלה שהייתי מדבר עם אלוהים, וכשהייתי מתחיל את השיחה, כשאני מספר את הסיפור, אני אומר, בדרך כלל אנשים שהם מדברים עם אלוהים, אז הם מבקשים משהו מאלוהים. אני רוצה בית יותר גדול, אני רוצה גינה יותר גדולה, אני רוצה אוטו, אני רוצה בריאות, מה שהם צריכים מבקשים מאלוהים. אבל אף אחד לא שואל אותו מה איתו. אז אני התחלתי בלשאול אותו, השם, מה שלומך? אבא, איך אתה? איך עבר עליך היום? אתה צריך משהו? אם אתה צריך תגיד לי, אני אעשה אותו. ואז הייתי אומר תודה. תודה על כל מה שיש לי, תודה על האוויר בריאות שיש לי, תודה על האוכל שיש לי, על הצלחת, גם אם זה חצי פרוסת לחם ביום. תודה על הכל, על הכל, על הכל, על הכל, לא משנה מה זה, כל מה שיש לי וכל מה שאין לי. ואז הייתי מבקש רכב יותר גדול. ואני יכול להגיד שאם יש משהו שאני מתגעגע אליו בשבי, זה הדרך שבה הייתי מדבר עם השם. עד היום אני מנסה לעשות את זה. פעמים אחדות שאני מצליח להרגיש אותו ברמה שהרגשתי אותו שם. כי שם הייתי מדבר איתו והייתי רואה אותו מולי, הייתי מרגיש אותו, ממש מרגיש אותו. וזה פתאום איזה... אתה מרגיש את הלב שלך מתרחב וחיוך עולה לך על הפנים באמצע חושך, באמצע כלום כאילו. אין כלום מסביבך, מה יכול לגרום לך להיות שמח? ואתה מרגיש